אנחנו הולכים היום בוואדי החיימר, הנחל האדום. אחמד, we have enough food, enough water. Yes, we have enough food, everything good. Enough water, coffee. enough smiling coffee, Turkish way, but the Arabian coffee. Good desert. We have a good desert, we have a good weather. Have many flowers, especially because we are in March, so in springtime. יחנוק מגניב לעלה. יחנוק הוא צמח טפיל, הוא חונק, הוא תופס שורש מסוים, מתחבר לתוך, עם הנימים של השורש שלו, לתוך ממש תנורות ההובלה של השורש שלו הוא התחבר, ועל זה הוא חי, על תוצרי פוטוסינתזה של השורש האחר. נמדד במסלול הליכה יפה, בהפסקות מתוזמנות היטב ובאוכל פשוט וטעים. וזה השילוב המנצח. המוזיקה, הגמלים וכל מה שמעבר לזה, הכל כבר בחזקת בונוס. كلمة طيبة جدد على جرح ثاني الكشر بين الجمال لبعلاف البدوي وكشر ميوحد بمينو بجيل صغير مكبل البدوي تا جمال وهم عبرين تعليق של התקרבות והתקשרות كח שהגמל סומך על בעלב והבדוי יודע שהגמל מקיר את כל הסימנים ומציית לו בלבד كل ما يطيب جدده جرح ثاني كان معبر صار بميوحد שמצריך הורדת כל הציוד מהדבשת כדי שהגמל יצליח להידחק ולעבור הטרק הזה שחוצה את רכס הרי אדום מחומיימה ועד להרנדל בערבה הוא טרק מה שנקרא מחוץ למסלול התיירות השחוק וחלק מהקסם שלו תמון בליווי של הבדואים וחיות המחמד שלהם הגמל הוא יצור מושלם ממש לחיי המדבר אבל יש לו חיסרון בנתיבים שיש בהם מדרגות ולכן צריך מדי פעם למלא את הבור שבדרך כדי שהגמל יוכל לחצות בבטחה
ואדי החיימר מתרחב, וכבר אנחנו מגיעים לחניון הלילה. מקוששים עצים למדורה ומקימים את האוהלים. הבדואים כבר הדליקו מדורה, ותכף התה יהיה מוכן. כולם מתגייסים להכנת ארוחת הערב, שתהיה עשירה ובריאה, אם נסתמך על כמות השום שג'ודי מקלפת. Then we are going to make mtabal. Mtabal? So is what is mtabal? Mtabal is aubergine with tahina or with farin. This is la mtabal. حياتي رهينة حنا الوداع وخاطرين. הבדואים נראה מאושרים לישון בשטח, וממש לא צריכים את המצלמה כדי לשיר ולשמוח תוך כדי הכנת הלחם הבדואי, הליבה. הוספתי קצת כמון ויש פה גם קינמון קצת. אנחנו חסכנים פה, במדבר. בינתיים משפחת קוץ מתאמנת לקראת שיתוף פעולה בערב עם המוזיקה של הבדואים. מכסים את הליבה בגחלים לשעה ומחכים תוך כדי שירה וריקודים. אני אוכל את הליבה, הפיתה שהם הכינו, מלוח וטעים, ממש מעולה. זהו להפעם. תחזיקו מעמד ונקווה שהמלחמה בעזה תיגמר בקרוב ושקט ישרור בדרום ובכל הארץ 40 שנה ויותר, ולהתראות במגזין הבא.